טוב, ראינו במהלך הלחימה הזו לא מעט רגעים מרגשים, הכרנו לא מעט גיבורים וגיבורות, והשבוע נחשפנו לעוד גיבורה, החיילת מישל רוקובצין. היא הייתה הלוחמת, החיילת שנפצעה באורח קשה מאוד במלחמה. היא נלחמה מול אותם מחבלים ארורים במוצב כיסופים, והיא עברה תהליך שיקום ארוך, היא עדיין עוברת תהליך שיקום ארוך. הייתה בקומה במשך 3 חודשים, אבל ממש השבוע, ברוך השם, היא השתחררה ממחלקת השיקום, ועל הדרך היא גם קיבלה הפתעה ענקית מבן הזוג שלה ב4 שנים האחרונות, כשהוא הציע לנישואין. ברגע פשוט מדהים, עוד רגע של ניצחון. יהיה כמו שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי. מה? אנחנו רואים הרבה סרטים, אהבה, וזה, זו אהבת אמת. זו אהבת אמת. וואי, לגמרי. לכרוע ברך לאישה של חייך, אחרי מה שהיא עברה, שמן הסתם עוד שנים לא פשוטות מצפות לה, ולומר, אני רוצה לחלוק איתך את חיי, האיש הזה, כמובן מישל אלופה שאין לתאר בכלל, אבל גם הבן זוג שלה ובעלה, בעזרת השם, מדהים, מדהים, פשוט צמרמורת. פשוט איזה סיפור אהבה. באמת, אגב, מי שמחפש בהוליווד תסריט, הנה. יש לנו מיליון פה. הנה. להשביל באוקטובר. לגמרי. מדהים. פשוט צמומות, מדהים, ממש. היא גיבורה והוא גיבור. מדהים, מדהים, מדהים. ממש, אני גם שמעתי שהוא לא עזב את המיטה שלה במהלך כל התקופה הזו, גם כשהייתה בקומה, הוא היה שם, הוא והמשפחה שלה, ופשוט עשו הכל כדי להעיר אותה, וברוך השם, ברגע שהיא התעוררה. דבר יותר חזק מאמונה. בדיוק. דבר יותר חזק.